מכבי מחר פוגשים את הפועל תל אביב באצטדיון שלנו, איך מתכוננים למשחק? אנחנו מכירים את הפועל תל אביב, אבל אנחנו מאוד מאוד בטוחים ביכולות שלנו, הגנתית והתקפית, ומבחינתנו נבוא ונעשה הכל לקחת את שלושת הנקודות. אז אחרי באמת שתי תוצאות אקו של תחילת העונה, כמה חשוב מחר לקחת שלוש נקודות? ניצחון ליגה ראשון זה הדבר הכי חשוב בכל שנה, ואנחנו מתכוונים לתת הכל, אבל הכל, כדי לנצח מחר.